ספר דברים מתחיל בדברי תוכחה של משה רבינו, והמדרש, מדרש דברים רבה, עוסק בנושא הזה של תוכחה. אנחנו יודעים שזה גם יוצא לפי סדר קריאת התורה, זה יוצא גם בשבת שסמוכה לתשעה באב, וכמובן ש התוכחות של משה רבנו, כולל הביטוי המיוחד איכה אשא לבדי, שנקרא בשבת הזאת, ושהוא לפי מנהג ישראל נקרא במנגינה של איכה, הוא כמובן שייך לאותו עניין של תוכחה של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מוכיח את ישראל על הדברים שגרמו לחורבן, שגרמו למצב של עם ישראל בדורות שאחרי משה רבינו, כן? אז המדרש אומר כך, דבר אחר, אלה הדברים, זה שאמר הכתוב, מוכיח אדם אחריי, חן ימצא ממחליק לשון. פסוק במשלי, המוכיח אחריי, הקדוש ברוך הוא אומר, מי שמוכיח אדם אחריי, דהיינו, הוא מוכיח אדם בשביל שילך אחריי, שילך בדרכי, הוא מוצא חן יותר ממי שמחליק לשון. כי להחניף לאדם, להחליף לעם, ולומר הכל טוב, הכל יפה, הכל בסדר, זה לא דברים שהם מועילים. זה דברים, דברי חנופה הם מזיקים. ואילו תוכחה שנאמרת מתוך רצון להיטיב, מתוך רצון לתקן, היא מוצאת חן בעיני הקדוש ברוך הוא, היא יותר טובה וראויה מאשר הלשון חלקות. רבי פנחס אמר, רבי פנחס בשם רבי חמא בר חנינא אמר, מוכיח זה משה. אדם אלו ישראל, שנאמר ואתן צוני צון מריתי, אדם אתם. מהו אחריי? אמר הקדוש ברוך הוא, בשביל להביאן אחריי. חן ימצא, זה משה, דכתיב וגם מצאת חן בעיניי. ממחליק לשון, זה בלעם, שהחליק בנבואותיו, וגבה ליבם ונפלו בשיטים. המדרש מוצא פה פן מעניין בעניין של הקשר בין נבואות בלעם לבין סוף פרשת פנחס, סוף פרשת בלק, כאשר עם ישראל אחרי כל השבחים שהוא שומע מבלעם, לא באמת שעם ישראל שומע את זה, אבל אחרי שנאמרים הדברים ובלעם משבח את ישראל בכל מיני תשבחות, מה שקורה זה שהם נופלים. הם נופלים בשיטים. אז המדרש אומר, בלעם מחליק להם, כלומר הוא משבח אותם, מחניף להם, ותראו מה יוצא מזה, שהם נופלים בעבירות. ואילו משה רבינו, שהוא מוכיח, והוא אומר להם את חסרונותיהם, זה המוצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא. הוא מוכיח אדם אחריי. כמובן שזה בדרך של מוסר הסכן. השבחים שבלעם נתן לישראל הם שבחים קיימים, הם שבחים אמיתיים. והוא גם לא אמר אותם לישראל, הוא אמר אותם לבלק, אבל המדרש לוקח את זה לכיוון של, תדע לך שלפעמים להגיד שבחים ולהחליק לשון, זה לא דבר שבאמת מועיל לאדם, להפך. זה יותר טוב שיוכיחו אותו ויראו לו מה הוא צריך לתקן. דבר אחר, מוכיח אדם אחריי, אמר רבי יהודה ברבי סימון, מהו אחריי? אמר הקדוש ברוך הוא, כביכול משה הוכיחני אחר ישראל, והוכיח לישראל אחריי. והוכיח לישראל אחריי.
לישראל אמר, אתם חטאתם לקדוש ברוך, אתם חטאתם. לקדוש ברוך הוא אמר, למה השם מחרה פך בעמך? התוכחה של משה רבנו לעם ישראל הייתה כזאת, שמצד אחד הוא מוכיח את עם ישראל, מצד שני הוא כביכול מוכיח את הקדוש ברוך הוא, ואומר לו, למה השם מחרה פך בעמך? מה עומק העניין? שצדיק שמוכיח, כמו משה רבנו שמוכיח את ישראל, העניין שלו הוא לא לגנות אותם ולהוריד את ערכם ולדון אותם לחב חובה. להפך, כל העניין שלו הוא לתקן, הוא להעלות אותם, הוא להביא אותם לדרך יותר טובה. וכשהוא פונה לקדוש ברוך הוא באותו עניין, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, למה אתה כועס על עם ישראל? הצד השני של המטבע, של תוכחה שהצדיק מוכיח את הציבור או את העם, זה כשהוא פונה לקדוש ברוך הוא, אז הוא אומר בדיוק ההפך, הוא אומר, הוא מבקש עליהם רחמים, הוא מוכיח כביכול את הקדוש ברוך הוא, שלא יחרה פה בישראל, שיסלח לישראל, כי המוכיח האמיתי הוא לא אחד כזה שהוא אדם שרואה מומים, והוא מקטרג, והוא אומר דברים קשים, כל המטרה של התוכחה שלו, זה בסופו של דבר שעם ישראל יהיה יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. אז כשהוא בא אל הקדוש ברוך הוא, אז הוא אומר לו, אתה צריך גם כן לעשות את שלך. למה השם יחרה אפך בעמך? מהו למה? במדרש מרחיק לכת, ואומר דבר מדהים. אמר רבי יצחק, בשעה שעשו ישראל את העגל, ביקש הקדוש ברוך הוא לחלות צונאיהם של ישראל. אמר לו משה, ריבונו של עולם, העגל הזה טוב הוא לסייע לך. עד כדי כך? אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה מסייע לי? אמר לו משה, אם אתה מוריד גשמים, הוא מפריח תללים. אתה מוציא רוחות והוא את הברקים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אף אתה טועה בעגל? אמר לפניו, ריבונו של עולם, למה השם יחרה אפך בעמך? ולישראל הוא אומר, אתם חטאתם חטאה גדולה. עד כדי כך, משה רבנו רוצה ללמד זכות על ישראל, ורוצה להיטיב עם ישראל, שהוא אומר לקדוש ברוך הוא, כאילו, מה אתה כועס עליהם? סך הכל הם טועים פה בדבר שגם אני טועה בו, גם אני יכול להיות באותו מקום כמו הם. גם אני יכול להגיד שהעגל הוא גם כן משהו, אתה האל הגדול, והעגל הוא איזה שליח שלך, כמו שהכוזרי מעריך בעניין של חטא העגל להראות, שבעצם החטא לא היה כל כך נורא, זה היה בעצם איזה מין טעות של רצון של איזה מתווך, איזה משהו שעומד בין הקדוש ברוך הוא לבין העם, הוא מקטין את החטא שלהם. משה רבנו אומר, גם אני ככה חושב, ככה הייתי חושב, או ככה אני יכול לומר, שאתה זה העיקר, והעגל הוא איזה מין שליח שלך, מין מתווך בינך לבינינו. הוא מוסר את נפשו על ישראל, הוא אומר, למה השם יחרה פך בעמך? יש מקום להבין את הטעות, אבל לישראל הוא אומר, אתם חטאתם חטאה גדולה. אמר רבי יהודה ברבי סימון, משל למה הדבר דומה? למלך שכעס על אשתו, טרפה והוציאה מביתו. כלומר, היא הכעיסה אותו והוא הוציאה אותה מביתו, שילח אותה. שמעו בו השושבינים, הלכו אצל המלך, ואמרו לו, המארי, כך אדם עושה לאשתו? מה עשתה לך? הלכו אצלה, ואמרו לה, עד אימת את מכעסת אותו? קדמותך הוא? תעניינותך הוא. מה קרה לך? מה יש לך? ככה את מתנהגת אל בעלך? ככה את מכעיסה אותו? לא פעם ראשונה, פעם שנייה. אף משה, כשהלך אצל הקדוש ברוך הוא, אמר לו, למה השם יחרה אפך בעמך, לא בניך הם? וכשהלך אצל ישראל, אמר להם, עד אימת אתם מכעיסים אותו? קדמותכם הוא, תעניינותכם הוא. וכן הוא אומר, במדבר, בערבה, מול סוף.
כלומר, התוכחות שמשה רבנו מוכיח את ישראל, הם הכל לטובה, הם הכל בשביל לרחם על ישראל. הם הכל בשביל לתקן את ישראל. זה מה שצריך להבין כאשר נביא, כאשר מנהיג של עם ישראל, צדיק, שמוכיח, הוא לא בא לקטרג, הוא לא בא להנמיך את מעלתם, להפך. כשהוא בא אל הקדוש ברוך הוא, אז הוא אומר, מה אתה רוצה מהם? הם אשתך, הם בניך, למה השם יחרה פך בעמך? אפשר ללמד עליהם זכות, אפילו על מעשה העגל. אבל כשהוא בא אליהם, הוא מוכיח אותם קשות. אז המושג של התוכחה מקבל משמעות שונה לגמרי. המושג של התוכחה מקבל משמעות של, זה המעשה החסד שהמוכיח עושה עם המוכחים. אם הוא צדיק. צדיק אמיתי, שהוא לא, אין בו העניין של מידת הראיית רעות. יש אנשים שהם מוכיחים ומקטרגים, ויש בהם איזה מין טינה כלפי אלה שמוכיחים אותם. הצדיק מוכיח, אז הוא מוכן באותו רגע להגיד לקדוש ברוך הוא, הכל בסדר איתם, הם טובים. למה אתה עושה להם דבר כזה? דבר אחר, אלה הדברים. אמר רבי אחא בר רבי חנינא, ראויות היו התוכחות לומר מפי בלעם, והברכות מפי משה. אלא, אילו הוכיחם בלעם, היו ישראל אומרים, שונא מוכיחנו. ואילו ברכם משה, היו אומות העולם אומרים, אוהבם ברכם. אמר הקדוש ברוך הוא, יוכיחם משה, שאוהבם. ויברכם בלעם ששונם, כדי שיתבררו הברכות והתוכחות ביד ישראל. שוב פעם, הדבר הזה שהתוכחה של משה היא לא נאמרת מפיו של שונא חלילה, אלא מפיו של אוהב. כשאוהב מוכיח, אז אפשר להבין שיש פה משהו אמיתי. כאשר שונא מוכיח, זה לא אומר כלום. אם השונא צריך כבר להגיד דברים טובים, זה סימן שיש בדברים בגו, שבאמת אותם דברי השבח הם נכונים. ועוד דבר אחרון שנקרא היום, דבר אחר, אילו אחר הוכיחם, היו אומרים, זה מוכיחנו? משה שכתוב בו, לחמור אחד מהם נסעתי, לזה נאה להוכיח את ישראל. המוכיח צריך להיות בן אדם שהוא בעצמו נקי, שאין בו שום פגם. לא חמור אחד מהם נסעתי, לא הריאותי את אחד מהם. זה ראוי להוכיח. אחרת, אם היה מוכיח מישהו אחר, היו אומרים, הוא מוכיח אותנו? מה איתו? דבר אחר, אילו אחר אומר, אתה ידעתי כי גדול השם, אחר מההקשר של הפסוק הזה שמביאים עכשיו. מי אומר, אתה ידעתי כי גדול השם? יתרו. יתרו אומר, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. אילו היה אחר אומר, אתה ידעתי כי גדול השם, היו אומרים, זה אומר, אתה ידעתי? מאיפה הוא יודע? אלא יתרו, שהיה יודע, שחזר על כל בתי עבודת כוכבים שבעולם, ולא מצא בהם ממש. ואחר כך בא והתגייר. לזה נאה לומר, אתה ידעתי. דבר אחר, כלומר, הדבר אחר פה זה דוגמה אחרת לאותו רעיון. דוגמה אחרת לאותו רעיון. דבר אחר, אילו אחר אומר, אבל אבלים. מי זה בן אדם שאומר על העולם, הכל אבל, הכל אבל אבלים. אם זה היה אדם אחר, היו אומרים, זה אין לו פרוטה לאכול. והוא אומר, אבל אבלים. אדם שאין לו, אני, שאין לו שום דבר מתענוגות העולם הזה, אז הוא אומר, הכל אבלים. אבל שלמה, שכתוב בו, ויתן המלך את הכסף בירושלים כאבנים, לזה נאה לומר, אבל אבלים. דבר אחר, אילו אחר היה אומר, את הכל עשה יפה בעיתו. היו אומרים, זה לא אכל מאומה מימיו, והוא אומר, את הכל עשה יפה בעיתו. אלא שלמה שכתוב בו, וחלקלו הניצבים האלה וגומר, ולא יעדרו דבר. מהי ולא יעדרו דבר? אמר רבי חמא בר חנינא, שהיו מביאים לו טרדים בימות החמה, וקישויים בימות הגשמים. לזה נאה לומר, את הכל עשה יפה בעיתו. דבר אחר,
אילו אחר היה אומר בכל דיירי ערק אלה חשיבין, היו אומרים, זה לא שלט על שני זבובים מימיו, והוא אומר, כל דיירי ערק אלה חשיבין, אלא נבוכדנצר שכתוב בו, בכל דיירים בני נשה וחיבת ברה, ואוף שמיה יהב בידך, ואוף שלטח בכל הון, לזה נאה לומר, בכל דיירי ערק אלה חשיבין. דבר אחר, אילו אחר אומר, הצור תמים פה או לא, היו אומרים, זה אינו יודע מה טיבה של מידת הדין. והוא אומר, הצור תמים פה או לא. אלא משה שכתוב בו, יודיע דרכיו למשה, לזה נאה לומר, הצור תמים פה או לא. מי שאומר, הצור תמים פה או לא, אחרי שהוא יודע באמת את כל הדרכים של הקדוש ברוך הוא, גם את מידת הדין, שהוא בעצמו חווה אותה, כאשר הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, אל תוסף לדבר אליי בדבר הזה וכולי. והוא אמר, הצור תמים פה או לא, הוא הצדיק עליו את הדין, והוא אמר שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה במידת הצדק האלוקית, הצור תמים פה או לא, ככל דרכיו משפט, לזה נאה לומר, הצור תמים פה או לא. כך אנחנו צריכים להתייחס אל כל הנושא של התוכחות, ושל החורבן, ושל מה שאנחנו מתייחסים אליו בימים האלה, ואיך אנחנו צריכים להבין את המשמעות של המצב הזה של מידת דין שהקדוש ברוך הוא עושה עם עם ישראל, ואיך בסופו של דבר הכל מכוון לתיקון ולטובה.